אהלן חברים, מה שלומכם? היום איתכם אנדרי מגולד בול. רציתי לדבר איתכם על גזע בול טרייר ננסי. אנחנו מגדלים את הגזע כבר כמה שנים, ורציתי לספר לכם עליהם שתדעו מה זה הכלב, אם הוא מסוכן, לא מסוכן, אם יש בעיות עם כלב וכאלה דברים. אז בואו נתחיל. נתחיל מדבר ראשון, זה מאפיינים של הכלב, מה הגודל שלו, עד איזה גודל הוא מגיע, מה הגובה שלו, מה הסטנדרטים כעיקרון בגזע. אז בואו נתחיל. ראיתי כלבים מ-9 קילו עד 20 קילו, סדר גודל. זה הגודל של הבולטרייר מיניאטורי שאמור להיות. בארץ יש המון אנשים שמגדלים את הגזע ואומרים שזה מיני, אבל זה לא מיני בסוף. זה מעורב עם בולטרייר סטנדרט, אבל לא נדבר על זה. נדבר בדיוק מה זה אמור להיות כעיקרון. אז ככה, דיברנו על 9 קילו, 9 קילו עד 20 קילו זה המשקל של הכלב שאמור להיות. הגבהים זה גם מתחיל מ-31 סנטים עד 38, זה המקסימום הגובה שאמור להיות לבולטרייר מיניאטורי ננסי. חשבתי לדבר על אופי גם. האופי לכלב מושלם פשוט. זה כלב שאם יהיה לך את הגזע הזו, אתה לא תעבור לגזע אחר. אין מצב שתעשה את זה בחיים. הגזע פשוט מושלם. מושלם בבחינת האופי, עם כל השגיונות שלהם, הם ממש הופכים לך את החיים בדיוק. דבר שלישי שרציתי לדבר עליו זה צבעים. צבעים שיוצאים, כעיקרון יש המון צבעים, יש גם כמה צבעים שהם לא תקניים בגזע. כעיקרון מדובר על צבע אפור שאף מגדל לא אוהב את זה, וזה לא נכון, כאילו זה לא סטנדרט של צבעים בגזע. עיקרון יש את החומים, יש את השחורים, יש את הלבנים, שחום לבן, יש כל מיני הדברים, אפשר לחפש באינטרנט ולמצוא את כל הצבעים שמופיעים בגזע. לגבי תזונה גם כן אין בעיה, אפשר להכיל את הכלב עם אוכל יבש, בוא נגיד, לפי ההוראות של היצרן, פשוט זה גם הולך בגדולים של הכלב. אם הכלב הוא עד שנה, זה אוכל אחד, כתוב על עסקים שזה אוכל לגורים בדרך כלל, ומשנה זה כבר אוכל סטנדרטי. כמובן, אם אין כלשהו אלרגיות ודברים אחרים, אז משתמשים באוכל רגיל. מה שאנחנו ממליצים, אני כעיקרון ממליץ על פרופלן, הירוס, זה האוכל שאנחנו ממליצים עליו. גם ניסינו לתת אוכל טבעי, לא יודע כמה ראיתי הבדל בפרווה בשאר הדברים, אבל אני לא חושב שזה כדאי, במיוחד בארץ, כי העלויות של זה יוצאים גבוהים, ומה שמקבלים משם זה, אני לא חושב שזה משהו שצריך לעשות. לגבי טיפוח של הכלב, רצוי להוציא אותו פעמיים ביום בטיול, בבוקר ובערב, זה רצוי. אפשר לעשות גם פעם אחת בבוקר. צריך לשחק עם הכלב. סתם משחקים, כדורים. הוא מאוד אקטיבי האמת, הכלב, הוא דורש את זה, כן. אבל זה מה שכיף בו. אם אתה מביא כלב, כל כלב, לא משנה, אם זה גזע בולטרייר או משהו אחר, אז זה כעיקרון אתה חייב לטפל בו, להוציא אותו לטיולים. כמו כלב, כמו כל כלב, לא משנה איזה גזע זה.
אז יאללה, בוא נדבר על האילוף של המיני בולטרייר. זה כלבים, זה לא רועה גרמני, זה לא רועה בלגי, זה גזע אחר, שהוא אפשר ללמד אותו כל דבר. הכלבים שלנו באמת לומדים את זה, אשתי משקיעה בזה, ואין בעיה ללמד אותם. אבל צריך יותר זמן קצת אולי מכלבים אחרים. אם אתם רוצים כלב שהוא ממש מעולף וזה, אז כדאי ללכת על גזעים אחרים, כמו רועה בלגי או רועה גרמני למשל. לגבי מצב של הכלב מסוכן, כן, בארץ הולך המון, ואנשים מספרים בולטרייר זה כלב מסוכן. אני אומר כזה דבר, המסוכן בסופו של דבר בן אדם שמחזיק את הכלב. אם אתה לא מאלף אותו ואתה לא מסתכל עליו ואתה לא מוציא אותו לטיולים, אז אתה תקבל כלב כזה בחזרה. כמובן יש דרישה לאילוף וכל הדברים האלה, ותלוי איך אתה מתנהג. אם אתה מרביץ לו דברים אחרים, אתה עושה לכלב דברים רעים, אז אתה תקבל אותו דבר. כל מה ששמעתם וראיתם שהוא נשך, לא נשך, אז פשוט הבעל הבית לא הסתכל יותר מדי על הכלב, לא נכנס לחיים שלו, אז בגלל זה קרו את הדברים האלה. נכון שצריך לשמור, זה כלב, אם הוא נכנס לקרבות או דברים כאלה, זה כלב די בעייתי, כן? אבל אם מאלפים אותו נכון, אם לא מאשרים לו את הדברים האלה, תקיפות, לא מביאים לו את הדם, אז הוא לא יגיע למצב הזה. יש לי כלבים שהם כמו חתול, כל אחד יכול לקחת אותו וללכת. זה הכל תלוי בבן אדם ובכלב שלו בסופו של דבר. הכלב זה חיה. אנחנו צריכים לטפל בזה שהחיה הזאת לא יוצא החוצה. וגם מאוד חשוב איזה הורים היו לו לכלב הזה. אם היה לו אבא או אמא שתוקפים תמיד ונושכים ובעייתיים, שיושבים בכלוב תמיד ולא מוצאים אותם לטיולים, לא מוצאים אותם לראות אנשים, לא מוצאים אותם שום דבר, אז ככה גם אתה יכול לקבל את הכלב בסופו של דבר. וזה חשוב מאוד. תודה רבה חבר'ה ששמעתם אותנו. אני ממש אהיה מבסוט אם תשימו לייק, תעקבו אחרינו. תודה רבה לכם ויום טוב.